ברוך אתה אדוני להניח תפילין. אמן. יהודי טוב, מה אתם מבינים? אנחנו חב"ד, חב"ד זה הם חברים שלנו. יש פה איזה תרגיל של השבת. מפה. מה ראית? אליהו נביא ראית? אליהו נביא, כן. הכל הפוך מעולם הזה. אתה יודע מה עושים בצרפת? כל אחד שלוקח תמונה איתו נותן לי 5 אורו. באמת? יאללה, תביא לי 100 אורו, נו. שושנה. שושנה. זה משפחה שלנו. לא, היא שושנה שם. בואי, דבורה, תעשי. בואי, תעשי ברכה. דבורה. בואי, דבורה. ברכה לנשמה. מה? תעשי ברכה לנשמה, ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עושה בשמים. אמן. שמה ישראל? רפואה שלמה. מה עוף? שמה ישראל? Attends, Déborah, vas-y. Oui, rabbin, voilà. Vas-y. Allez, yalla.